על סמך בחור בני בחורותיך, עד שלא יגיעו ימים של זקנה. כי הכל הבל, כי כולנו כאן עורכים לרגע, כולנו כאן בהראיות, עורכים בעולם. השלבים בחייו, הוא מתפתח עד לזקנה. נון שם, נון עין, נון טעם, נון כלום. זה שבעה הדורות של שייקספיר בעקבות קהלת, וזה בעיניי סוכות. מזכירים לנו שהכל ארעי, שהכל זמני, אבל דווקא ברגע הזה המצווה הגדולה בסוכות, לשמוח. לשמוח דווקא מזה שהכל ארעי, כי האושר שלנו. קרדילה. איזה מגניס.